היי אפרסקסים, מה נשמע? היום יש סרטון באמת מאוד מיוחד, כי יכול להיות שאני אפשל ויכול להיות שאני אצליח, אני באמת לא יודע. יש אתגר שנוי הכירה לי שנקרא לכתוב שיר בחמש דקות. יש לך חמש דקות לכתוב שיר מ-0 ל-100 ו... להופיע איתו. מלא מוזיקאים עושים את זה והתוצאה לרוב מדהימה. אני לא בדיוק מוזיקאי, זאת אומרת יש את נפלתי ויש את הגשת מה נראה לך, אבל אני כאילו לא כותב לעצמי. אז זה הולך להיות ניסוי מאוד מעניין. יש לי כאן את מחברת הכתיבה שלי, שכמו שאתם רואים היא גם מלאה אבק, מה שאומר שיש לי אותה המון המון זמן, וגם אין בה כלום, מה שאומר שיש לי אותה המון המון זמן ולא עשיתי כלום. עם החיים שלי. אני חמוש ביוקללי ועט. ובגלל שאני אוהב לוותר לעצמי, אנחנו הולכים לתזמן 10 דקות ולא 5 דקות, כדי שבכל זאת יהיה הוגן. ה-10 דקות שלי מתחילות... עכשיו. טוב. כשהלכתי בפעם ההיא... אוקיי. אני לא... עצרתי לראות יש משהו כאן פספסתי איך פספסתי אותך אבל מזל ש איך פספסתי אותך לתמיד אבל מזל שלא שברנו הכל רק דבר רק הכל. הלא! נראה לי שזהו, רגע, אוקיי. אני חושב שסיימתי. נשאר עוד דקה 49 מה-10 דקות. זה השיר, לצערי זה גם כתב היד שלי. אני לא באמת אזכור את המילים, אז אני אדביק אותם על המצלמה. כשהלכתי בפעם ההיא, אני לא עצרתי לראות איך פספסתי אותך לתמיד, אבל מזל שלא שברנו הכל. בצבעים של שמיים כחולים, את גם אוהבת סגול. בציור שבו הכל מסתדר, אני אתן לך הכל. אני אתן לך הכל. אני אתן לך הכל בגדול. אני אתן לך הכל. זה היה אתגר השיר ב-10 דקות, אני ממליץ לכם לעשות את האתגר הזה גם. זה נורא פשוט, זה רק לתפוס כלי נגינה ולהתחיל לפברק. מי יודע אם האתגר הזה יהיה ויראלי, אולי נשמע בקרוב את הזמרים הבאים של מדינת ישראל שהם אתם. תכתבו לי בתגובות למטה מה חשבתם על השיר, ואם בא לכם שאני אעשה את האתגר הזה עוד פעם, כי לי היה נורא כיף. תשאירו לי לייק, תגובה, שתפו את האהבה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.